שלום לכם, אלי נצר פה, אנחנו שוב חזרנו לפה, אנחנו פה באלנט עם המערכת שידורים המיוחדת הזאתי, והפעם יש לנו ככה, יש לנו חומר של כיתה ט' מגרף לתכונות הפונקציה וחזרה. אז האמת היא שזה נושא שלא כל כך מופיע בצורה מדויקת, לא מדויקת, אבל לא מופיע בספרי הלימוד, והמשרד בחר להרחיב על זה כהכנה לכיתה י'. יש פה דברים שאנחנו נעבור עליהם, והם מוכרים קצת, רק אנחנו קצת נשים אותם יותר בהגדרות הנכונות, וככה שאפשר יהיה לראות שזה, להרחיב את זה לדברים יותר מתקדמים. אז בואו נראה, בואו נתחיל. על מה בכלל אנחנו נדבר היום? אז בואו ניתן לכם איזושהי משימה וירטואלית כזאת. בואו נניח שאנחנו כן נמצאים כרגע בכיתה, ועכשיו הייתי מבקש מאחד מכם לצאת החוצה, והייתי מבקש מכל הנוכחים שנמצאים כרגע בכיתה, לתאר עבורו את הגרף, הוא חוזר חזרה לכיתה, הוא לא רואה את הגרף הזה כרגע שאתם רואים עכשיו במסך, ואתם נדרשים לבקש ממנו, לתאר את הגרף הזה, ככה שהוא יסרטט אותו מבלי לראות אותו, זאת אומרת, הוא לא רואה אותו, אתם כן רואים אותו, ואיך הייתם מתארים, מה הייתם אומרים לו, ככה שבסופו של דבר, בערך, יצייר בערך, סרטוט סכמטי, אנחנו קוראים לזה, את הגרף הזה. אוקיי? שזה נקודה למחשבה. רגע תסתכלו על הגרף, מה מיוחד בו, מה הייתם אומרים, מאיפה הוא צריך להתחיל אולי, איך היה צריך לעבור, מה יש פה, מה אין פה, איך זה נניח לעומת, רגע, הגרף הזה, מה ההבדל בין שני הגרפים? תחשבו, מה הייתם אומרים לו כדי שיצייר את הגרף הכחול, ומה הייתם אומרים לו כדי שיצייר את הגרף, מה זה הצבע השני, ירוק פה? ירוק, אוקיי, תודה, ירוק. אוקיי? איך הייתם מתארים? באיזה מילים הייתם משתמשים? אז זה השיעור שלנו היום. בדיוק באיזה מילים, איזה מונחים, מה התכונות שאנחנו רואים שיש לגרף אחד, ואיך אנחנו יכולים בעצם לתקשר את זה מול האחרים, או מול בכלל גם לקרוא את זה ולהבין את זה. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו נדבר היום ככה, על כלים לאפיון של פונקציות. אם עד עכשיו התעסקנו רק בפונקציה קווית ופונקציה ריבועית, עכשיו קצת ניקח את המונחים האלה שקצת הכרנו אותם בשיעורים השוטפים, ונראה איך אנחנו מגדירים אותה בצורה נכונה. אז כיצד מוצאים נקודות חיתוך עם הצירים? זה אחד. מה הם נקודות קיצון וכיצד ניתן לזהותן? זה יהיה דבר השני שנעשה היום. כיצד מאפיינים תחומי עלייה וירידה? אוקיי, אולי שמתם לב לזה בגרף הקודם שהיו תחומים כאלה, נכון? וכיצד קובעים תחומי חיוביות ושליליות של פונקציות? כל זה נעשה עכשיו בשני המקטעים האלה שיש לנו, ב-20 דקות הראשון ו-20 דקות השניות. אז אני אומר בואו נתחיל. אז בואו נתחיל. בואו נתחיל עם הראשון. הדבר שהוא יחסית פשוט ולמעשה מלווה אותנו כבר מכיתה ח', נכון? איך אנחנו מוצאים נקודות חיתוך עם הצירים? אז יש לי פה איזושהי דוגמה, ואנחנו, אוקיי, ברור שאנחנו אולי חלקכם אפילו מזהים, זה איזשהו עקום שאנחנו קוראים לו פרבולה, ואם אנחנו מסתכלים פה בסרטוט, מה עם נקודות החיתוך עם הצירים? אז, קודם כל נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, אוקיי, זה למעשה המפגש, נכון, של העקום הזה של הפרבולה, אולי אתם רואים פה, עם ציר ה-Y, זאת אומרת, זאת הנקודה הזאת, נכון? אני יכול אפילו לומר את השיעורים שלה. השיעורים שלה הם 0, כמובן ציר ה-X הוא 0, בגלל שאנחנו נמצאים על ציר ה-Y, נקודה שנמצאת את ציר ה-Y, אז שיעור ה-X הוא 0, ושיעור ה-Y שלה פה הוא כמובן 6, אוקיי? זה יחידה אחת מעל ה-5. מה עוד יש לנו פה? יש לנו, אוקיי, דיברנו על החיתוך, של העקום עם ציר ה-Y, אבל יש לנו גם עוד ציר במערכת הזאת, זה כמובן ציר ה-X. יש לנו פה, ציר ה-X חותך את העקום הזה, אנחנו רואים, לא בנקודה אחת, בשתי נקודות. יש לנו נקודה אחת פה, ונקודה שנייה פה. אוקיי? שימו לב שהנה כבר יש לנו איזשהו תיאור, שאפשר להשתמש בו לתיאור פונקציה. יש לנו פה את הנקודה הזאת, הנקודה הראשונה,
שהיא קרובה לראשית הצירים, במקרה הזה היא 2.0, שימו לב, השיעור הראשון, שיעור ה-X הוא 2, שיעור ה-Y כמובן 0, מה שעוד מייחד את הנקודות של החיתוך עם ציר ה-X הוא כמובן ששיעורי ה-Y שם הם 0, נכון? זאת אומרת, נקודה הזאת היא 6.0, אוקיי? אז עוד פעם, X ואחרי זה Y. אז 6 ו-0, אלה שתי נקודות החיתוך. במקרה הזה יש לנו שתי נקודות חיתוך, שימו לב, אמרתי את זה. אז יש לנו שתי נקודות חיתוך פה עם ציר ה-X, אוקיי? וזאת הפרבולה שלנו. בואו נמשיך הלאה. מה פה? פונקציה אחרת, קצת שונה ממה שאנחנו אולי רגילים, אנחנו אולי רגילים מקו ישר, פרבולה, אבל עקום אחר, נכון? שמייצג פונקציה אחרת, וגם לה, נכון? אתם רואים, גם לה יש נקודות חיתוך עם הצירים, אוקיי? אז נקודת חיתוך עם ציר ה-Y ונקודת חיתוך עם ציר ה-X, אני אתן לכם איזה שניונת קצת לזהות את זה. בואו נתחיל עם נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, אוקיי? נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, אמרנו שיעור ה-X שווה 0, ובמקרה הזה זה החיתוך, שימו לב, זה ציר ה-Y, אז זאת למעשה הנקודה הזאת פה של העקום, שבו הוא חותך את ציר ה-Y, השיעורים פה זה 0.4, נכון? יש לנו פה גם נקודת חיתוך עם ציר ה-X. נקודת חיתוך עם ציר ה-X היא הנקודה, בדיוק הנקודה הזאת. אוקיי? זאת אומרת, זו הנקודה 5.0. אוקיי? כמה נקודות חיתוך יש לפונקציה הזאת עם המערכת צירים שלנו? יש לה שתי נקודות חיתוך. אחת עם ציר ה-Y, ואחת עם ציר ה-X, כן? זה קצת שונה מאשר מה שראינו מקודם, אוקיי? בואו נמשיך פה עם הדבר הזה, הפונקציה הזאת, או, זה קצת שונה, נכון? בואו נסתכל על זה טוב, אוקיי? יש לנו פה עקום חדש, פונקציה חדשה, ואנחנו נחפש גם לא עבורו את נקודות החיתוך עם ציר ה-X וציר ה-Y, אוקיי? בואו נתחיל עם ציר ה-Y, ציר ה-Y במקרה הזה, איפה הקום הזה חותך את ציר ה-Y? אז אני רואה שהוא חותך אותו בדיוק בנקודה הזאת שהיא כמובן, נכון, יפה מאוד, ראשית הצירים. השיעורים שלהם 0-0 כמובן. שימו לב שהוא חותך אותו בצורה, אולי כבר, שנייה, בואו נדבר על ההמשך נקודות ואז אני אחזור על זה קצת. אז בואו נמשיך, נקודות החיתוך עם ציר ה-X של הפונקציה הזאת, הם מה? הם? יש לנו אחת, אני אתחיל מהחלק השלילי של ציר ה-X, יש לנו אחת שהיא פה, אתם רואים אותה? היא מינוס 5 כמובן, שיעור ה-X, שיעור ה-Y הוא 0, שוב פעם, שיעור, אנחנו רושמים את השיעורים של הנקודות, נכון? נקודה יש לה שני שיעורים, ויש לנו, שימו לב שגם נקודת החיתוך עם ציר ה-Y, היא במקרה הזה, גם נקודת החיתוך עם ציר ה-X. אז, 0.0 גם היא נקודת חיתוך עם ציר ה-X, ויש לנו פה נקודה נוספת, נכון? נקודה הזאת שהיא 3.0, אוקיי? זו הנקודה השלישית שהיא נקודת חיתוך עם ציר ה-X. אז, במה זה קצת שונה מהדוגמאות הקודמות שהיה לנו? קודם כל, אתם כבר רואים שיש נקודת, שנקודת חיתוך עם ציר ה-Y היא משותפת עם גם עם ציר ה-X, במקרה הזה היא בראשית הצירים, ודבר נוסף שאנחנו רואים פה, אם תסתכלו טוב, שתי הנקודות החיצוניות, החיתוך החיצוניות של ציר X, 3.0 ומינוס 5.0, הפונקציה מתנהגת אחרת מאשר ב-0.0, נכון? פה למעשה היא חותכת את ציר ה-X, מה זה פה? במינוס 5.0 נכון שהיא חותכת את ציר ה-X, ב-3.0 הפונקציה גם כאן היא חותכת את ציר ה-X, נכון? היא עוברת משלילי לחיובי, אוקיי? אבל ב-0.0 אנחנו רואים שהיא לא חותכת, למרות שזו נקודת חיתוך, היא משיקה לציר ה-X בנקודה הזאת. זאת אומרת, במקרה הזה, הפונקציה ב-0.0 משיקה. זאת גם נקודת חיתוך. עוד דבר שאני רוצה לציין פה, שלא אמרתי עד עכשיו, הוא שיש לנו שם מיוחד לנקודות חיתוך עם ציר ה-X. אנחנו קוראים להם נקודות ה-0. למה אנחנו קוראים להם נקודות ה-0? בגלל ששיעור ה-Y שווה 0. והן חשובות, אנחנו נראה אחרי זה למה הן חשובות לנו, אפילו קצת יותר מנקודת החיתוך עם ציר ה-Y,
ואנחנו נראה את זה קצת, אנחנו נראה בהמשך למה הן חשובות. אבל כשאנחנו שומעים נקודות האפס, זה נקודות חיתוך עם ציר ה-X, של הפונקציה עם ציר ה-X, זאת הכוונה. אז, בוא נראה. אז קודם כל בוא נסכם קצת. נקודות חיתוך עם הצירים, נקודות חיתוך עם ציר ה-X, וגם נקודות ההשקה של גרף הפונקציה עם ציר ה-X, מה זאת אומרת נקודת ההשקה? אז אם אני חוזר אחורה, זה בדיוק 0,0 פה הייתה נקודת ההשקה של הפונקציה עם ציר ה-X. 3,0 היא נקודת חיתוך ממש, אבל 0,0 היא השקה. אז, נקודות החיתוך עם ציר ה-X, וגם, אוקיי, וגם, נקודות ההשקה של גרף הפונקציה עם ציר ה-X, הן נקראות מה? נקודות ה-0. זה מאוד חשוב, אוקיי? אמרתי מקודם, זה משמש לנו להמשך. אני אראה לכם למה, אני אזכיר לכם למה, אוקיי? כמה שאלות למחשבה. האחת, האם תיתכן, זה עבורכם, האם תיתכן יותר מנקודת חיתוך אחת עם ציר ה-Y? האם יכול להיות מצב, ראינו, שציר ה-X יש לנו מצב שיכול להיות שיש לנו כמה מפגשים עם ציר ה-X. האם אותו דבר יכול להיות עם ציר ה-Y? ושאלה שנייה, האם לפונקציה חייבת להיות נקודת אפס? שתי שאלות שאני רוצה שתחשבו עליהן. אני אמשיך הלאה ואחרי זה אני אחזור אל זה, אוקיי? בוא נראה. אז עוד פעם, האם תיתכן יותר מנקודת חיתוך אחת עם ציר ה-Y? והאם לפונקציה חייבת להיות נקודת אפס? אלה שתי שאלות שאני רוצה שתחשבו עליהן. טוב, אז עכשיו אנחנו דיברנו עד עכשיו על מה? על נקודות חיתוך של הפונקציה עם הצירים. עכשיו אנחנו ממשיכים לנקודות קיצון. אגב, מה שלא אמרתי מההתרגשות של ההתחלה היא, שאולי רשמתי את זה פה רגע, כאן, שימו לב, מה זה הברקוד פה, שכחתי לציין את זה, וזה פשוט, זה, כל השיעור הזה, גם החלק הראשון והשני, מבוסס, אמרתי לכם בהתחלה שהוא לא נמצא בספרי לימוד, אבל הוא כן נמצא, יש חוברת מאוד יפה שהכינו במשרד החינוך, זה הקישור, הברקוד פה הוא הקישור לחוברת הזאת, ומי שקצת מתקשה עם זה, יכול, יש לו פה למטה, אתם רואים פה למטה, את הקישור לחוברת הזאת, יש שם גם הסדרים וגם תרגילים, ולמעשה הכל מבוסס על זה, סוף כל מה שאני מעביר היום מבוסס על זה, בעיקר על זה, אוקיי? אז אני אפנה אתכם לפעמים לשם, אתם תראו בהמשך, וכשאני אפנה, אני אשים לכם את ה-QR, הוא יופיע, אוקיי? אבל רציתי להדגיש את זה שוב, ושלא אמרתי את זה בין התחילה, אז זה היה חשוב לי לומר. אז אנחנו עוברים עכשיו לנקודות קיצון. נקודות קיצון, זה לא דבר חדש לנו, זה דבר שאולי התחדש לנו בכיתה ט' כשהתחלנו לדבר על הקום שפרבולה, נכון? בין אם היא הפוכה או ישרה, אוקיי? אז בואו נראה. קודם כל, אז בואו קצת נחדד את ההגדרות. נקודת מקסימום היא הנקודה הכי גבוהה, איפה אבל, זה חשוב מאוד להבין, בסביבתה. זה כרגע קצת לא כך אומר לנו משהו, אבל תכף אני אסביר לכם מה זה אומר. אז עוד פעם, נקודת מקסימום, זה אולי נשמע פשוט, וזה באמת פשוט, זה היא הנקודה הכי גבוהה בסביבתה, ואנחנו כבר יודעים שהיא נקודת מעבר מעלייה לירידה. אוקיי? זה בדיוק הנקודה שהפונקציה עוברת מעלייה ל, זו הנקודה הזאת, ירידה. זה חשוב. כשאנחנו נחפש נקודות, לפחות ב, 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 בשלב הזה, כן, אני לא מדבר על בשלבים יותר מתקדמים, בהמשך של הלימודים, אבל לפחות בשלב הזה, כשאנחנו נחפש נקודות מקסימום, אנחנו נחפש מעבר מעלייה לירידה. אוקיי, כמו שאנחנו רואים ממש פה, איפה נקודת מקסימום פה בפונקציה הזאת, אוקיי? איפה נקודת מקסימום? אנחנו רואים שפה למעשה הפונקציה עולה, ואני עוד מעט, אני אחרי ההפסקה, אני אדבר יתר פירוט הנושא של עלייה וירידה, כרגע רק מבחינת מה שאנחנו מבינים. אז פה הפונקציה עולה, ויש פה איזושהי נקודה שעוברת מהעלייה ישר לירידה. הנקודה הזאת, זאת נקודת המקסימום. ואם אני ארשום את השיעורים שלה, אז כמובן ששיעור ה-X הוא 2, הוא שתי יחידות, נכון? הוא שתי יחידות, ושיעור ה-Y הוא 5.
זאת נקודת מקסימום של מי? של הפונקציה הזאת. מעולה. אז, נקודת מקסימום היא, אמרנו, היא הנקודה הכי גבוהה בסביבתה, ותכף אני אדגיש מה זה סביבתה. נקודת מעבר מעלייה לירידה. מהי נקודת מינימום? אותו דבר רק הפוך. הנקודה הכי, שימו לב, הכי נמוכה, שוב פעם בסביבתה, ותכף נדבר על זה. נקודת מעבר הפעם ממה? מירידה לעלייה. בדיוק הפוך מקודם. זאת אומרת, אם אני מסתכל על הפונקציה פה, אנחנו עוברים מירידה, אנחנו יורדים פה למטה, ואנחנו עושים את הנקודה שאנחנו עוברים מירידה, אנחנו יורדים, יורדים, יורדים עד לפה, ואחרי זה מפה אנחנו מתחילים לעלות. אז הנקודה פה תהיה 5.2. זאת נקודת מינימום, אנחנו קוראים לה, אוקיי? אז מקודם את הנקודת מקסימום, מקודם נקודת מינימום, מה השמות של סביבתה? אז בואו נראה, קודם כל נקודות קיצון הוא שם, כשאנחנו אומרים נקודות קיצון, אנחנו אומרים שם כולל לנקודות מקסימום מינימום. כשאני אומר נקודת מקסימום, זה נקודת קיצון, מינימום גם היא נקודת קיצון, אוקיי? עכשיו, בואו נזהה פה את נקודות הקיצון, ואז יהיה אולי יותר ברור למה הכוונה בסביבתה. שוב פעם, נקודת מקסימום היא מעבר מעלייה לירידה. אז פה אנחנו עולים, ובנקודה הזאת למעשה אנחנו מתחילים לרדת. אז זאת תהיה נקודת מקסימום. אוקיי? שהשיעורים שלהם במקרה הזה הם 1.2. סליחה, מינוס 1.2. אחרי זה אנחנו יורדים, ואז יש לנו איזושהי נקודה שעד אליה אנחנו יורדים, וממנה אנחנו עולים. שימו לב שאני הולך מכיוון החיובי של ציר X. אוקיי? אז הנקודה הזאת שעברתי מירידה לעלייה היא נקודת מינימום, שהיא במקרה הזה 3.-9. עכשיו, למה אנחנו רואים בסביבתה? בגלל שהנקודה הזאת היא לא נקודת המקסימום של הפונקציה בצורה מוחלטת. זאת אומרת, יש לי נקודות אחרת, אחרות על הפונקציה. נניח הנקודה הזאת שהיא יותר גבוהה הנקודה הזאת, ומי שראה את זה, זה נכון. אבל המשמעות של סביבתה היא שאנחנו יכולים להגדיר איזושהי סביבה, איזשהו חלון כזה מסביב לנקודה, שאני יכול להגיד בוודאות שהנקודה הזאת נקודת מקסימום. עבור הנקודה הזאת אני לא יכול להגדיר כזה חלון. ושאם אני מגדיר כזה חלון, תמיד תהיה נקודה יותר גבוהה ממנה. במקרה הזה, אם אני מגדיר איזשהו חלון, ולא חשוב, אם אני ברגע שאני יכול להגדיר אותו, ויש לי המעבר מעלייה לירידה, שם יש לי נקודת מקסימום. בגלל זה זאת נקודת מינימום. מינימום, בהמשך נבין שזה מינימום מקומי, אבל מינימום, והיא באמת נקודת מינימום. לעומת הנקודה הזאת, זאת נקודה שהיא יותר נמוכה ממנה, זאת אומרת, הערכים שלה יותר נמוכים, אבל היא לא נחשבת נקודת קצה, היא לא נחשבת מינימום. לעומת זאת, הנקודה הזאת היא כן מינימום. ושאני יכול להגדיר סביבה מסביב לה, שעד אליה אני יורד וממנה אני עולה. מכאן המשמעות החשובה של סביבה, אוקיי? אז הנה זה היה חשוב לי להראות לכם. אני נותן פה עוד, בוא נעשה את הדוגמאות האלה בזמן שיש לנו. אז ככה, מצאו את נקודות הקיצון של הפונקציות הבאות, אוקיי? בוא נסתכל על הראשון פה. ראשון פה, אולי את זה אני אשאיר לכם לא, בואו נעשה את זה עכשיו. אוקיי, אז מה הנקודות הקיצון? שוב פעם, אנחנו עושים מעבר, אם זה מקסימום, מעלייה לירידה, מינימום, מירידה לעלייה, אוקיי? אז מעבר פה, מעלייה לירידה, זה ממש הנקודה הזאת. זאת נקודת מקסימום, אוקיי? זאת נקודה מקסימום, אני משאיר לכם לרשום את השיעורים שלה. זאת לעומת זאת, סליחה, אנחנו עכשיו מחפשים נקודה אחרת, אוקיי. אז אנחנו עכשיו, זאת נקודת מינימום, נכון? כשאנחנו עוברים מירידה לעלייה, שימו לב שנקודת מינימום זאת במקרה זה גם נקודת ההשקה יפה עם ציר ה-X. אז בואו נראה, בואו תראו מה תעשו. אני מזכיר שיש לכם עדיין את השתי שאלות הקטנות האלה שאמרתי בהתחלה לגבי נקודות עם חיתוך עם ציר ה-X, שרציתי שתחשבו עליהן. אני משאיר את זה, נותן לכם לחשוב על זה בהפסקה, אנחנו נצא עכשיו להפסקה של איזה 10 דקות, תחשבו, תנסו למצוא פה נקודות קיצון, ונחזור אחרי ההפסקה,
ונמשיך הלאה עם שני הנושאים הנוספים שלנו. אני מקווה שנהנתם עד עכשיו, ואני מזמין אתכם לחזור אלינו אחרי 10 דקות האלה. תודה רבה בינתיים.
טוב, שוב פעם אנחנו פה, שמח מאוד שחזרתם אלינו, כאן אלי נצר, אנחנו פה באולפנים של אלנט, ואנחנו עוסקים כרגע באיך אנחנו מגדירים תכונות של פונקציה. דיברנו על נקודות חיתוך עם הצירים, דיברנו על, מה זה היה פה? נקודות קיצון, כן, סליחה, והשארתי לכם את התרגיל הזה פה שנמצא פה כרגע, קצת לחשוב את זה במהלך הסקה, אז אני שמח מאוד שחזרתם, ובואו נראה, דיברנו על הגרף הראשון, הגרף השני הוא מעניין, נכון? הגרף השני הוא לא כזה רגיל. אנחנו רואים שלמעשה יש לנו פה, אם אני מסתכל, כן? אני תמיד מתחיל מהצד השלילי של ציר X ומתקדם לצד החיובי. אז אנחנו למעשה יורדים פה, ואז יש לנו פה איזה שבר. זה לא עובר בצורה כזו חלקה כמו מקודם, אבל באמת יש פה איזשהו שבר. והשאלה אם גם זה נקרא נקודת מינימום או קיצון מבחינתנו. והתשובה היא כן, בגלל שיש לנו פה למעשה, זה עונה על ההגדרה שלנו, יש לנו פה מעבר מירידה, אנחנו פה אנחנו יורדים, לעלייה. זאת אומרת שזאת נקודת מינימום. אז אני רושם פה שזאת מינימום, אני כותב בקיצור באנגלית, אוקיי, מינימום, והשיעורים שלה כמובן זה מינוס 2.0. איפה עוד יש לנו פה נקודות קיצון? אז אם המשכתם פה, אנחנו משכים פה למעלה, אנחנו עולים, ואחרי זה אנחנו יורדים. אז זאת נקודת מקסימום, אנחנו עוברים מעלייה לירידה, אוקיי? נקודת מקסימום שהשיעורים שלה הם 0.4. האם יש פה עוד נקודות קיצון בהמשך? בואו נראה, אנחנו יורדים פה אחר כך, ויורדים, ושוב פעם יש לנו איזה שבר, והפעם מיד אחריו אנחנו עולים. זאת אומרת שגם זאת נקודת קיצון והיא מינימום, נכון? עברנו מירידה לעלייה, אפילו שיש לנו איזה שבר כזה שם, היא נקודת קיצון. מינוס 2.0, אוקיי? מה לגבי הסרטוט הבא? מה עשיתם שם? אז, נכון, זה סרטוט קצת מאתגר, ואם שמתם לב, אנחנו למעשה עוברים פה, יש לנו פה, הפונקציה פה היא כמעט, אם הייתי מגדיל את זה יותר, אז הייתם רואים את זה שהיא ממש שם נמצאת, היא לא נוגעת כל כך בציר ה-X, אבל היא ממש נמצאת קרוב אליו, אבל היא כל הזמן שם במגמה כזאת שהיא עולה כל הזמן. אז פה למעשה אנחנו עולים כל הזמן, עולים עד שאנחנו מגיעים לנקודה הזאת. בנקודה הזאת אנחנו עוברים מעלייה לירידה. אז בפונקציה הזאת יש רק נקודת קיצון אחת, שהיא מה? היא הנקודה הזאת, והיא נקודת מקסימום שעוברים מעלייה לירידה. שיעור ה-X שלו זה 0, שיעור ה-Y הוא 2. אוקיי? אז זו פונקציה מאוד מעניינת. ובואו נמשיך הלאה עכשיו. אז אנחנו עוברים לתחומי עלייה וירידה, אוקיי? תחומי עלייה וירידה, קצת עסקנו בזה ממש לפני רגע, נכון? כשהגדרנו נקודות קיצון, אבל מה שחשוב לי בעיקר פה, זה פשוט לתת לכם, לפעמים אנחנו עושים את זה מאוד אינטואיטיבי, אבל לראות את ההגדרה, חשוב לראות את ההגדרה, זה לפעמים עוזר לסדר הרבה דברים. אז בואו נראה. מה הם תחומי עלייה? זאת אומרת, עד היום התקלנו עם שויות כאלה, נכון? מה הם תחומי עלייה וירידה של פונקציה ריבועית? על זה אנחנו כבר יודעים לענות, נכון? יש לנו פונקציה ריבועית, סרטטתי פה ממש את הציר הסימטריה, יפה מאוד, ציר הסימטריה שעובר בקודקוד שלה, שהוא גם נקודת הקיצון, נכון? כמו שראינו לפני רגע. ועכשיו עד לנקודה הזאת, הפונקציה עולה, נכון? זאת אומרת, אתם בטח יודעים לומר לי שהפונקציה עולה כש-X קטן, מ-3, נכון? כשפה ה-X הוא 3, עד לפה הפונקציה עולה, והפונקציה יורדת עבור X'ים שהם גדולים מ-3. שימו לב שהפעם, בניגוד לנקודת קיצון שנתנו שיעור של נקודה, הפעם אנחנו מגדירים תחום. זה תחום. X קטן מ-3 זה תחום. כל ערכי X שקטנים מ-3, זה תחום ערכי X. כל ערכי X שגדולים מ-3 הוא תחום. במקרה הזה הפונקציה יורדת, זאת אומרת זה גם תחום, אוקיי? אז זה, לא חידשתי פה כלום, אני מקווה, וזה אנחנו יודעים. ועכשיו אני רוצה שנסתכל על זה סרטון קצר, שעוזר לי להסביר פה כמה דברים, אני רגע אצא מהמצגת, בואו נעשה שמור פה, אני מקווה שזה יעבוד, ואני אעבור פה לפה, נעשה את זה ככה, ואני מתחיל. זה דקה מהסרטון, זה אני קורא זה שורטון, אבל בוא נראה. מתקיים ככל שמתקדמים לכיוון החיובי של ציר ה-X, ימינה, ערכי הפונקציה יורדים, ראו לדוגמה בטבלת הערכים,
לדוגמה, ניקח שני ערכי x, הראשון, x שווה מינוס 2, והשני, גדול ממנו ביחידה, x שווה מינוס 1. אתה נבדוק מהו ערך ה-y של כל אחד. ערך ה-y עבור x שווה מינוס 2, הינו 4, ואילו ערך ה-y של x שווה מינוס 1, הינו נמוך יותר, שווה ל-1. ואילו בתחום העלייה, מתקיים שככל שערכי ה-x גדלים, ערכי ה-y עולים. ניתן לראות זאת גם בטבלת הערכים. מסתכל על שני ערכי x בטבלה. x שווה 1 ו-x שווה 2. ניתן לראות שערך ה-y של x שווה 2 הינו 4, והוא גדול יותר מערך ה-y של x שווה 1, שהינו 1. רגע. אני אשתף אתכם, יש לי פה איזה אתגר טכני, אני לא שומע מה שזה, אבל אני יודע מה הקרנתי פה. רגע, אז בואו נראה. אוקיי, אז מה שחשוב לי בסרטון הזה, שתשימו לב, נכון, כשהפונקציה יורדת, שמתם לב, לא סתם שמתי שם את הערכים של x ו-y, להראות לכם שהפונקציה יורדת, אז ערכי ה-y יורדים. כשהפונקציה עולה, ערכי ה-y עולים. זה חשוב, זה לטובת, רגע, ההגדרה הבאה. עכשיו אנחנו נסתכל להגדרה. זה קצת חדש, אבל חשוב איכשהו שנזכור את זה. אני אסביר את זה, אני אשתמש פה בסרטוט שיש פה כדי להסביר את זה. אז ככה, אנחנו מגדירים פונקציה עולה, שוב פעם בתחום, אוקיי? זה לא חדש, תחום, אוקיי? אם, שימו לב, אם, לכל שני ערכים, איזה ערכים? x1 ו-x2, זה אולי סימון קצת חדש, אבל הכוונה היא לשני ערכים של x'ים, x1 אני יכול, x1 יכול להיות 2, x2 יכול להיות 3, אוקיי? אבל x1 אנחנו מסמנים, מבחינתנו, הערך שלו קטן יותר מ-x2, בתחום הזה שאנחנו מדברים עליו, מתקיים מה? שערך הפונקציה ב-x1 קטן מערך הפונקציה ב-x2. זו ההגדרה, אוקיי? ומי שמכם כבר יכול לחשוב על ההגדרה של מה זה פונקציה יורדת, אבל רגע, אני עדיין רוצה להיות פה וקצת להסביר מה כתוב פה באמצעות הגרף שיש לי פה. ומה הכוונה? הפונקציה הזאת שציירתי אותה פה ככה, וציירתי אותה רק במקרה הזה, באמת בתחום הזה, זאת אומרת, אוקיי? רק לטובת הנוחות, ציירתי אותה בתחום הזה. אני אומר שהיא עולה בתחום, בגלל שלכל ערך של x שאני לוקח פה, ערך של x, נניח ב-x, שיעור ה-x הזה, אוקיי? אוקיי? אם אני קורא לו x1, זה שיעור ה-x. ה-y שלו יהיה f של x1. אם זו הפונקציה, פונקציה שאני קורא לה פונקציה f של x, אז ה-y שלו יהיה f של x1. ואם אני אקח עכשיו ערך שהוא יותר גדול ממנו, זאת אומרת, נניח x2, אני לא בואו רק מבחינת סכמטי לסמן את זה פה, x2, שימו לב, אני מקיים את זה, x2 יותר גדול מ-x1, מה צריך להתקיים כדי שאני אוכל לומר שהפונקציה הזאת עולה בתחום? מה שצריך לקיים זה שהערך ה-y, זאת אומרת, הערך f של x2 צריך להיות מה? יותר גדול מ-f של x1. זאת אומרת, צריך להיות לי פה איזשהו הפרש, זאת אומרת, הוא צריך להיות יותר גדול, אוקיי? זה מה שכתוב פה. ככה אנחנו מגדירים פונקציה עולה. ולא סתם, אנחנו עד עכשיו אמרנו, בואו אנחנו מתקדמים בכיוון ה-x החיובי של ה-x, אתם זוכרים שבדקנו עלייה וירידה, כדי לבדוק את הדבר הזה. כדי לבדוק אם אנחנו עולים בערך של הפונקציה, ואז הפונקציה עולה, או כמו שנראה, אם אנחנו יורדים בערך של הפונקציה, אז הפונקציה יורדת. אז בואו עכשיו נעבור להגדרה של מה זה פונקציה יורדת. פונקציה יורדת זה בדיוק הפוך, שימו לב. פונקציה יורדת בתחום, זאת אומרת, יש לי איזשהו תחום, אם, מה שצריך להתקיים, מה? לכל, שימו לב, כל x שנבחר בתחום, או כל שני ערכים של x נבחר בתחום, ככה שאני אגיד ש-x1 יותר קטן מ-x2, בסדר, x1 הוא כאילו יותר בצד שמאל מאשר x2, מבחינת ציר המספרים, אוקיי, מפה לפה, אז בתחום מתקיים, הפעם הפוך, f של x1 צריך להיות יותר גדול מ-f של x2. בואו נראה את זה פה בפונקציה, אני טוען שהפונקציה הזאת בתחום הזה שסרטטתי פה, היא יורדת, למה? ושאם אני נניח כל x שנבחר, ונניח שזה x הזה, בואו נגיד שזה x1, זאת אומרת, x1 זה זה, הערך של הפונקציה פה
זה x1 פסיק f של x1. עכשיו, הערך של הפונקציה f של x1 הוא יותר גדול מאשר אם אני לוקח, נניח, כל נקודה נוספת שגדולה מ-x1, במקרה זה x2, והערך ה-y שלה יהיה יותר קטן. זאת אומרת, ה-y שלה, שזה f של x2, הוא יותר קטן מ-f של x1. אז זו הגדרה המתמטית לפונקציה יורדת, אוקיי? אם כך, רגע, יש גם הגדרה שמגדירה מה זה פונקציה קבועה. זה אולי אנחנו זוכרים קצת מכיתה ח'. מה זה פונקציה קבועה? זה פונקציה שהיא לא עולה ולא יורדת. זאת אומרת, היא קבועה. הערכים שלה נשמרים אותו דבר לאורך כל x בתחום. זאת אומרת, אם אני מגדיר שהיא קבועה בתחום מסוים, אז באותו תחום הערכים שלה לא משתנים. וזה בדיוק מה שקורה פה. זאת אומרת, אם אני לוקח כל פונקציה קבועה בתחום, אם לכל שני ערכים, x1 קטן מ-x2 בתחום, מתקיים מה? f של x1 שווה ל-f של x2. אם x1 שלי הוא פה, נניח, x שוב פעם, x1 פה, אז הנקודה הזאת זה f של x1, אוקיי? זה לא שיעורים של נקודה, שיעורים של נקודה זה x1 פסיק f של x1, אבל הגובה הזה זה f של x1, אם הוא שווה לגובה ב-f של x2, לא חשוב איזה, איפה אני בוחר את x2 בתחום הזה, אם הוא שווה, אז אני מגדיר את הפונקציה הזאת כפונקציה קבועה. אז אלה הגדרות, ועד עכשיו עשינו את זה קצת אינטואיטיבית, ופשוט צריך טוב מאוד, צריך חשוב לדעת ההגדרות לטובת, בעיקר לטובת ההמשך. אז אני חושב, אוקיי, אז יש לנו את הדוגמאות האלה, הם ממש, אני ככה מתלבט, אנחנו נראה את זה עכשיו, או לפחות נדבר על זה, אני מתמקד כרגע בשנייה, לפני שאני אמשיך זאת אומרת, אני לא אדבר על כולם, בואו ניקח אני עוד פעם את השנייה, אני אתייחס לזאת. אז, שימו לב שהפונקציה יורדת בתחום, בואו ננתח אותה, היא יורדת עבור x'ים עד לפה, זאת אומרת, פה היא יורדת, אוקיי? בואו נרשום את זה פה, אני מדבר על מספר 2, הפונקציה השנייה הזאת, אוקיי? אז אני אומר ככה, היא יורדת, וחשוב לי להראות לכם איך אני רושם את זה, יורדת עבור x'ים שהם קטנים ממינוס 2 בתחום הזה, אוקיי? אחרי זה היא עולה בתחום הזה, אז אני ארשום פה עולה, היא עולה באיזה תחום? בין מינוס 2 ל-0, אז שימו לב אם התחום הוא בין מינוס 2 ל-0, אוקיי? עד פה היא עולה, ואחרי זה היא שוב פעם יורדת, פה היא עוד פעם יורדת, ככל שאנחנו מתקדמים ב-x, הערכים של ה-y הולכים וקטנים, זה ההגדרה של היורדת, זאת אומרת, אנחנו שוב פעם עבור פעם עד לפה, כן, עד לפה, זאת אומרת, היא יורדת בתחום הזה, היא ירדה עד לפה, אז הפונקציה יורדת עבור x גדול מ-0, קטן מ-2, ולאחר מכן, פה כבר היא עולה, זאת אומרת, בתחום הזה היא עולה, אני מסמן, סימנתי כקו קו את התחומים שהיא עולה, ובקו רציף בתחום שהיא יורדת, אז אני ארשום פה ש-X עולה כשהיא גדול מ-2. זאת אומרת, היא יורדת כש-X קטן ממינוס 2, והיא יורדת כש-X בין 0 ל-2. ואז היא עולה בין מינוס 2 ל-0, וכש-X גדול מ-2. ככה אנחנו רושמים את זה, ומה שחשוב לי להראות לכם פה, שבאמת אנחנו רושמים פה תחומים, אוקיי? תחומים. אוקיי, אז עד פה עלייה וירידה. אתם מוזמנים לעשות את השניים האחרים, אני אמשיך הלאה. בואו נדבר עכשיו על תחומי חיוביות ושליליות, זה נושא הדבר האחרון שאני רוצה, תכונה נוספת, תכוני חיוביות ושליליות. פונקציה נקראת חיובית בתחום חלקי כלשהו, עם כל ערכי הפונקציה חיובים בתחום זה. שוב פעם, זה לא דבר חדש, אני פשוט מביא פה את ההגדרה, ואנחנו פשוט מסתכלים עכשיו על פונקציות שהם לאו דווקא פרבולה ולאו דווקא קו ישר. אז הנה יש לנו איזשהו עקום שהוא פונקציה, ועכשיו בואו נדבר, מתי הפונקציה הזאת חיובית? אז, לטובת זה אני חייב לגייס משהו. מהו, מהו משהו? קודם כל, אם אני מגדיר חיובי כמתי שהפונקציה נמצאת, נכון, חיובית, מה זה אומר? מעל ציר ה-X, זה המשמעות הגרפית, מתי נמצאת מעל ציר ה-X, ו... אז
התנאי הוא, אם לכל X בתחום מסוים מתקיים F של X חיובי, אוקיי? זאת אומרת, עכשיו, סליחה שככה אני הלכתי מפה, אבל זה מה שכתוב פה, ועכשיו בואו נלך נעשם את זה פה בפונקציה הזאת. אז מתי, איזה ערכים של X, או איזה תחום של X, הפונקציה הזאת היא חיובית. אז לטובת זה, מה שחשוב לי לדעת, אני מגייס את מה? את נקודות האפס. נקודות האפס הן חשובות לי, ושהן יכולות להראות לי על מעבר מחיוביות לשליליות. לא תמיד, ראינו שיש נקודות השקה שלא תמיד זה עובר, אבל זה לפחות נותן לי את הקצוות של התחום. בוא נראה. במקרה הזה, אנחנו רואים שהפונקציה פה נמצאת מתחת לציר ה-X, נכון? מתחת לציר ה-X, עד לפה, פה היא 0, אוקיי? ולאחר מכן היא נמצאת מעל ציר ה-X, ערכים של החיובים, עד הנקודה הזאת. זאת אומרת, החלק הזה, בתחום הזה, הפונקציה היא למעשה חיובית. אז אני יכול לרשום שהפונקציה חיובית בתחום X בין, פה זה מינוס 3, ופה זה 2. שימו לב שנקודות האפס ממש ממש עוזרות לי פה, אוקיי? מינוס 3 ל-2. אתם זוכרים שאמרתי שנקודות האפס מאוד מאוד שימושיות. אז הן שימושיות לזה. אז מינוס 3 ל-2 הפונקציה חיובית. מה קורה מ-2 עד 5? 2 עד 5, ערכים פה שליליים, הפונקציה לא חיובית. אבל אחרי זה, מ-5, שיש לנו פה עוד נקודת אפס, אבל מ-5 והלאה, זאת אומרת, עד עכשיו דיברתי על התחום הזה, עכשיו מ-5 והלאה, הפונקציה חיובית שוב פעם. זאת אומרת, או X גדול מ-5. זה המקרה שהפונקציה חיובית, אוקיי? אז בתחומים האלה, בין מינוס 3, לא סתם כתוב פה חלקי, כשאנחנו הולכים חלק מהתחום של הפונקציה, לא את כל, לא תמיד זה יכול להיות, אבל במקרה הזה חלק מהתחום, החלק ממינוס 3 עד 2, או X גדול מ-5, הפונקציה חיובית. מתי הפונקציה שלילית בתחום? אותו דבר רק הפוך. פונקציה נקראת שלילית בתחום חלקי כלשהו, עם כל ערכי הפונקציה שליליים בתחום זה. מה המשמעות הגרפית? כמובן, שאנחנו נמצאים, הפונקציה נמצאת בתחום שהפונקציה נמצאת מתחת לציר ה-X. התנאי, אם לכל X בתחום מסוים מתקיים F של X קטן מ-0. אז ראינו מקודם את נקודות ה-0, נכון? מתי הפונקציה פה נמצאת מתחת לציר ה-X? אז היא נמצאת בתחום הזה, היא נמצאת מתחת לציר ה-X, היא שלילית, זאת אומרת X קטן מ-3, או, אז אמרנו פה פונקציה שלילית, X קטן מ-3, או גם בתחום הזה היא שלילית, נכון? בין 5 ל-2, כש-X נמצא גדול מ-2, אבל קטן מ-5, כן, זה 5 וזה 2. אז זה כאן, ראינו את זה פה בדוגמה הזאת. ואני רוצה לשאול אתכם את השאלות האלה, האם יתכנו פונקציות חיוביות בלבד? זה נקודה שצריך לחשוב עליה, אם תכנו פונקציות שליליות בלבד. והאם ייתכן תחום חלקי בפונקציה שהפונקציה לא חיובית ולא שלילית? אלה שאלות מעניינות, ואין לי זמן כרגע לענות עליהן, אבל אני שולח אתכם לחשוב עליהן, ובמפגש הבא אתם תראו את חלק מהדברים האלה. רק אני רוצה להתייחס פה, גם זה אין לי זמן כרגע להתייחס, סליחה. אז אני רק אסכם. אז מה עשינו פה היום? אני יודע שלא עניתי לשאלות מקודם, אבל אני אתייחס לזה אולי בצורה אחרת. בכל מקרה, חשוב לי כרגע לסכם, ושתם לנו הזמן. אז מה למדנו היום? ככה, למדנו כלים לאפיון פונקציות. אחד, כיצד מוצאים נקודות חיתוך עם הצירים. שתיים, כיצד מוצאים נקודות קיצון. שלוש, כיצד מאפיינים תחומי עלייה וירידה? 4, נכון? כיצד קובעים תחומי חיוביות ושליליות של פונקציה? 4 הדברים האלה, אלה לא היו דברים כל כך חדשים, אבל אני מקווה שהצלחנו לפחות להכניס את ההגדרות שלהם, ככה שאפשר להתמודד עם פונקציות חדשות באמצעותם. אז אני מקווה שנהנתם, מזמין אתכם גם להיכנס לדף הזה שיש פה את הברקוד כרגע, ולעשות משם את התרגילים, ומקווה לראות אתכם שוב. תודה רבה, כאן אלי נצר.